הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, דרשו אדוני בעוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו. זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו. זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמידיה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען חבל נחלתכם, בהיותם בתי מספר כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תרעו. ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף. עינו בכבל רגלו, ברזל בנפשו. עד עת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו. שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו. לאסור שרה בנפשו וזקניו יחכם. ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו. הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו. שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מרו את דברו. הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים, בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב, קינים בכל גבולם. נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם. ויחגף נם ותאנתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה, וילק בן מספר. ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם. ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם. פרס ענן למסך, ואש להאיר לילה. שאל ויבס אליו, ולחם שמיים ישביעם. פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר. כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו וששון ברינן את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו. ועבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו. הללויה. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים. ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כסאו. אש לפניו תלך, ותלעת סביב צריו. עיר וברקב תבל, ראתה ותחל הארץ. ערים כדונג נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגיע
וידעו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו. יבושו כל עובדי פסל, המתעללים באלילים, ישתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה בנות יהודה, למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ. מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדם אבניו בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועבות הרים לו, אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו. בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו, ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו. היום אם בקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גמרה ופעולי. 40 שנה אקוט בדור, ואומר עם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי.